ולכן כולם, כל הזמן, לא חיים רק את הרגע. וכל החוכמולוגים הגדולים שאומרים, אני חי רק את הרגע, ותחי רק את הרגע, ותחי רק את הרגע, אף אחד בכלל לא מבין את המשמעות של העניין. כי לחיות רק את הרגע, פירושו אפילו להגיע למצב שלא תדע שאתה קיים. כי אם יש רק את הרגע הזה, וכל התודעה של האדם נמצאת רק על הרגע הזה, בלי שום רגע קודם, בלי שום הרגע הבא, גם אין את המילה אני. אין כלום. ומי שיתבונן יבין את מה שאני אומר. ועכשיו, בעצם מצד שני, יש גם חסרונות ללא לחיות רק את הרגע. למה? כי כשבן אדם לא חי את הרגע, אז הוא גם כן אף פעם לא מרוצה. כי מה זה לא להיות מרוצה? לא להיות מרוצה פירושו תמיד לרצות משהו אחר. תמיד להיות מוטרד במה שהיה. תמיד להיות מוטרד במה שיהיה. והאדם אף פעם לא מרוצה ממה שיש לו, למה הוא תמיד חושב על אם, תמיד הוא חושב על דבר אחר. עכשיו נלך לכיוון ההפוך, נלך עכשיו על הצד הפוזיטיבי של לחיות את הרגע. לי יצויר שהיה רק רגע אחד, האם היה אפשר לסבול בו? לא, אין רצון, אין משמעות למילה סבל. אם היה רק רגע אחד של מציאות, האם היה אפשר להרגיש בו רע? לא, אין בו שום רע. עכשיו נגיד, רגע, אבל אם יש רק רגע אחד של מציאות, גם אין בו טוב. אם יש רק רגע אחד של מציאות, אין בו לא טוב ולא רע. יש בו שלמות, יש בו היעדר רצון, יש בו חוויה של שלמות. זה הרבה יותר טוב מאשר טוב והרבה יותר טוב מאשר רע. השלמות היא משהו אחר, היא לא טוב ולא רע. אוקיי, אבל יש שם משהו. גם ברגע אחד של מציאות יש שם. וכשבן אדם יהיה שם, הוא יבין שזה טוב. אבל הרעיון הוא שברגע שלנו, כל הסבל של האדם בחיים, כל הסבל מכל הסוגים של כל בני האדם בעולם, זה תמיד נובע מכך שהאדם לא חי את הרגע. אם האדם היה חי את הרגע, האם היה יכול להיות לו מצב של חוסר ביטחון עצמי, מצב של חוסר הערכה עצמית, מצב של חוסר אמונה עצמית, אין דבר כזה. בן אדם שהוא חי רק את הרגע, לא יכול להיות לו שום תרדה, כי הוא לא יודע מה היה, והוא לא יודע מה יהיה, אז ממה הוא מוטרד? כל הטרדות הם רק על בסיס מידע כלשהו שקיים בעבר, או רק על בסיס דבר שאתה חושב שיקרה בעתיד. אם יש רק רגע אחד של מציאות, ואין עבר ואין עתיד, אז אין כלום, יש שלמות, יש שקט נפשי, אין שום דבר. ככה שיש בעצם יתרונות גם בלחיות את הרגע, ויתרונות גם בלא לחיות את הרגע. ועכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, מה עושים? לחיות את הרגע או לא לחיות את הרגע? מה שבעצם אמרנו בהתחלה, שבן אדם צריך כמו תמיד בכל דבר בחיים, גם וגם, גם לחיות את הרגע וגם לא לחיות את הרגע. ואיך בן אדם יכול להיות בו זמנית? כי אנחנו רוצים את שני הקצוות, שבן אדם גם יחיה את הרגע בשלמות, שמבחינתו לא יהיה טוב ורע, שהוא יחווה שלמות מוחלטת, שלא יהיה לו שום דבר, שמבחינתו יחווה שלמות מוחלטת ושקט נפשי מוחלט. ובו זמנית, אנחנו גם כן רוצים שהאדם כן ימשיך לחיות את הזמן שלנו, כן שיהיה לו רצונות, כן שיהיה לו גם וגם. ולכאורה הדבר הזה הוא בלתי אפשרי, כי איך בן אדם יכול להיות בו זמנית דבר מהיפוכו? והתשובה לשאלה הזאת היא כמו תמיד על ידי המילה אמת. מה זאת אומרת אמת? יותר פשוט ממה שנדמה. בן אדם צריך להתבונן, והסברנו את זה גם במקרים אחרים, ולכן אסביר את זה יחסית בקצרה. בן אדם צריך להתבונן על המציאות בעין אמיתית. מה זאת אומרת בעין אמיתית? הכוונה היא שהבן אדם בשכל שלו, למה אני גם מדגיש את המילה האמת? כי בן אדם בשכל שלו לא מסוגל להבין שדבר והיפוכו זה אחד. אבל אם הוא יחפש את האמת, הוא יראה שוואלה, דבר והיפוכו זה אחד. כי מצד אחד, במציאות שלנו יש רמה של אחדות, שבה הכל אחד. ומצד שני, במציאות שלנו יש רמה של נפרדות, שבה כל הזמן הדברים משתנים. בכל דבר ודבר בעולם יש תמיד שתי פרספקטיבות. יש פרספקטיבה של נפרדות, שבה כל הזמן הדברים משתנים. יש פרספקטיבה של אחדות, שבה כל אחד תמיד. לדוגמה, בעניין הרצונות, אם בן אדם, ואני תמיד את הדוגמה של הבאתי אותה פעם, אני אביא אותה עוד פעם. לדוגמה, בעניין של הרצונות, בן אדם צריך לשאול את עצמו על כל דבר, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים למה ומה הסיבה שאני רוצה את מה שאני רוצה, הוא יגיע להשתוות הרצון, הוא יגיע לנקודה שבה אין הבדל בין אני רוצה לבין אני לא רוצה, שבה כל אחד בכל מקרה. אם בן אדם נגיד יסתכל ברמה הפיזיקלית על החומר שלנו, הוא יראה שבפרספקטיבה מסוימת שקיימת בו זמנית כרגע, אין הבדל בין צד ימין לצד שמאל, אין הבדל בין לפני לאחרי. כי בפרספקטיבה מסוימת הכל אחד תמיד, ואף על פי כן יש נפרדות, יש נפרדות בעולם. הרעיון שבו האדם צריך להתמקד זה להבין, לא להאמין, לא לחשוב ש, להבין שהנפרדות של העולם נמצאת באחדות עם האחדות של העולם. כי בעולם יש את הרובד של האחדות ואת הרובד של הנפרדות, ואדם צריך להבין שהאחדות והנפרדות האלה נמצאות אחת עם השנייה. וברגע שאדם מבין שהאחדות והנפרדות נמצאות אחת עם השנייה, על ידי זה האדם יוצר אצל עצמו כלי קיבול רגשי להיות מסוגל להכיל דבר ויפוכו, ואז האדם יכול גם לחיות את הרגע וגם לא לחיות את הרגע. ונסביר גם כי נחדד את זה עוד יותר.
כי לחיות את הרגע פירושו לחיות בתודעה של אין זמן. כי אם אתה חי רק את הרגע הזה ואין עבר ועתיד, אם בן אדם לא היה מודע לעבר ולא היה מודע לעתיד, לא היה מבחינתו תחושת זמן. תחושת זמן, בן אדם שחי רק את הרגע הזה לא שייך אצלו תחושת זמן, כי זמן פירושו עבר, הווה ועתיד. בן אדם שמרגיש לפני ואחרי, לפני ואחרי, זה יוצר זמן. מה זה זמן? זמן, מה זה זמן? זמן זה תחושה, תחושה של לפני. יש לבן אדם שתי תמונות בראש. על תמונה אחת בראש הוא מרגיש לפני, על תמונה אחת בראש הוא חווה חוויה אחרת של אחרי. על תמונה אחת בראש הוא חווה לפני, על תמונה אחת בראש הוא חווה הווה. הווה ועתיד, לפני ואחרי. ואם בן אדם חי רק את הרגע הזה, ויש רק את הרגע הזה, אז זה לפני ואחרי, אז גם אין תחושת זמן בכלל. בן אדם מאבד את תחושת הזמן. אותו דבר לגבי הפרספקטיבה של ממד המקום. זאת אומרת, בן אדם אומר ימין ושמאל. גם להגיד ימין ושמאל, זה בעצם גם כן סוג של תחושת זמן. כי אם יש רק את הרגע הזה, לא שייך להגיד ימין ושמאל. כי בן אדם, מה זה ימין ושמאל? כדי שימין ושמאל יהיו קיימים, לשם כך צריך זמן. כי אני צריך זמן להיות בימין וזמן להיות בשמאל. בן אדם צריך לחוות, כשבן אדם אומר פה, והוא בעצם מנטרל את הפה מהשם, זה בעצם אומר שהוא חווה זמן, כי הוא חווה הבדל בין פה לשם. אבל אם בן אדם חי רק את הרגע הזה ויש רק את הרגע הזה, מה שייך להגיד פה ושם? גם אין תחושת מקום. זאת אומרת שבקצה של לחיות את הרגע אין לא זמן ולא מקום. מי שיחיה רק את הרגע הזה יתחבר לתודעה שבה אין זמן ולא מקום. אבל לחיות רק את הרגע פירושו רק את הרגע, שלא תדע שיש עוד רגע אחר. כי אם אתה יודע שיש עוד רגע אחר, אז אתה עדיין לא חי את הרגע. ובן אדם צריך כן לחיות רק את הרגע, אבל בו זמנית גם לא לחיות רק את הרגע. כי בן אדם צריך להבין ששני הדברים קיימים בו זמנית. מצד אחד יש פרספקטיבה שבה אין זמן ואין מקום, והכל אחד וכל הרצונות אחד וכל המקומות נמצאים באותו מקום, וכל האירועים מתרחשים בו זמנית, וכל הדברים קיימים באותו נקודה ובאותו זמן. ומצד שני גם יש נפרדות, כי עובדה שיש ימין ויש שמאל, יש לפני ויש אחרי וכו' וכו'. והבן אדם על ידי שהוא מתבונן בדברים האלה, על המהות של המציאות, ומתחיל לראות שהאחדות והנפרדות הם ביחד, על ידי זה ברמה הרגשית הוא מצליח להכיל בתוכו את ההבנה שהוא גם יכול לחיות את הרגע וגם יכול לא לחיות את הרגע. ואז זה בשלמות, כי הנפרדות היא נפרדות בשלמות, והאחדות היא אחדות בשלמות. ובן אדם כשהוא מבין את הוא מבין מה זה נפרדות ומבין מה זה אחדות ומבין שהם אחד, אז הוא יכול ממש לא לחיות את הרגע וממש כן לחיות את הרגע בו זמנית. ושיהיה לכולם המשך יום טוב. תודה.